של החיים, ויוצרת דגולה בפני עצמה. סמדר היא אומנית, ציירת, היא כותבת אצלנו באתר, יש לה חשיבה מאוד מאוד מיוחדת, ואני רוצה לשאול אותך, מה היצירה בכלל מעניקה לך? היצירה, בין אם זה אומנות פלסטית, בין אם זה שירה, מה זה עושה לך? ומתי גילית את זה אצלך? גיליתי את זה בגיל מאוד צעיר, שבעצם הציור היווה אצלי משהו מאוד רגשי וחווייתי. ובאמת, אני כבר זוכרת את עצמי מגיל 10, שמאוד התחברתי לתחום הזה של השפה החזותית, ואני זוכרת שאפילו באחד השלבים אפילו גזרתי צורות מראשי והדבקתי את זה בתוך היצירה, וזה היה משהו מאוד מיוחד. ומאז באמת המשכתי ליצור, וככל שבוע שני באמת גם לקחתי אחריות בתחום הזה, כי כלים כולם מקבלים, אבל צריך לעשות עם זה גם משהו משמעותי. וממש היום זה חלק מהותי מאוד מחיי, יש לי סטודיו בבית, אני יוצרת באופן אינטנסיבי, אני מציגה בתערוכות כל שנה עם יצירות חדשות שאני יוצרת, ובעצם שירה רק לאחרונה באמת התחלתי להתחבר לשפה הזו, לתחום הזה, ואני יוצרת, כאשר אני מסיימת יצירה חזותית, אני מנסה להבין מה חוויתי ברגשית, ולהבין מה קרה לי, מבחינת התודעה שהשתנתה לי, ואז אני כותבת את זה במילים, ואז אני מבינה יותר מה התרחש בתהליך של היצירה. ואני אקריא לכם היום שיר שבעצם מסביר את המרחק והפער שיש לי בתחושות שאני מעבירה בציור, ששם אני מלאה בגוונים וצורות, וזו שפה שהיא כבר בתוך תוכי, לעומת השפה הזו שכיום המילולית, שהיום אני כותבת בה, שהיום אני לומדת ליצור איתה. לשיר קוראים מרחק. רואה עצמי רחוקה, נפגשת עם המרחק, מנסה להתקרב, צופה בגרעין הווייתי, דרך מוכרת נראית בגוונים, ואין לי מילים לתאר. את הרכות שבתנועת מכחולי העדינה, המלטפת הבד, ואת החשיפה כדילול הצבע לשכבה דקה שקופה, עד כדי שבירה. הן בתוכי נולדות ומחפשות דואט, קבלה ונתינה.